החמישייה שאיתה עולה המאמן הקפריסאי, מיד גם ניתן לכם את מה שירושלים עושה כאן. ירושלים פותחת עם קיל פטריק, עם אובסואן, פתיחה קצת מפוזרת לדמפס, בל עכשיו רוקד, משאיר את דוברת מאחור, זה קצר מדי, הנה ההתמקמות הנהדרת שם של פרדון, דוברת מול נטע סגל בדקות ראשונות על הפרקט, הקבונו הקשוח מתנפל על הריבאונד הזה ונותן ביס לטבעת. רק ונשאלתי עליו, אז הסיפור הוא כזה, איך השילוב שלו יהיה עם בריימו מבחינת העמדות 4-5? כי בריימו היה רק לסק עם תומאס, ואתה זוכר שני פאוור. דוברת, שבת בתוך הגופייה שלו, אבל דוברת גבוה ממנו, סגב נתקע שם. זיס. סגל, כדור נהדר פנימה, ואייזנר מסיים כמו שצריך, פסק זמן. אדמס מול שבת. הוא קרצייה לא קטנה בהגנה, אבל אדמס מסתדר איתו, סוחט עבירה. איזה סל ענק של ג'יילן אדמס, וואו. לעשות לשנייה, הנה בוא נראה את זה פה על שבת, שלא יושב מספיק, תראה, הוא גבוה מדי בעמדת מוצא שלו, ואז הוא אוכל את החדירה הראשונה הזו. מוצא את ווריק בפינה, בדרך כלל נשק אוטומט, אבל שתי הקבוצות סופרות כבר 0-11 ווורקמן ינצל את זה מיד כציפור בצד השני. של שתי הקבוצות יחד, שלשה ראשונה, סגל רוצה לענות בטווח, סטף קרי זה. אתה לא יורד להגנה, אתה לא אוסף שחקנים, אתה לא עוצר את הכדור, אז אתה מקבל קליעה פתוחה. אובסואן. אקבונו מסתנן שם, ואקבונו שם נשק קטלני. בל עכשיו, ולוקח את זה לטבעת, מוצא את פרדון, ומנצל את החולשה של אקבונו במהלך הזה. כן, אבל אקבונו ובריימו עם שתי עבירות, אז יותם לא לוקח צ'אנס. זיס לוקח את זה, זיס פוגע. דיברנו על השיפור המתמיד באחוזים של זיס. בלי שליטה. דוברת, כדור נפלא לאדם אריאל, ותן לו כאלה כל הערב. אדם אריאל קובר את השלשה הזאת, השנייה בסך הכל של ירושלים. אדמס, בתוך הגוף של ווריק, ווריק עובד יפה. עוד ניסיון אחד של אדמס, שדורס שם את סגב. וורקמן שם את השתיים, מסירה נהדרת לווילי וורקמן. נתן, הנה בואו אנחנו נראה את זה פה למטה, אתה רואה את ההשתחלות הזאת של ווריק, שזיס נרדם שנייה. והנה הסל. תגיד, יכול להיות שהמסירה כוונה לאיתי סגב? ירושלים ניצלה זאת לריצת 10-0. אובסואן רוקד פנימה ומגרד את הנקודות. בל, אין לאן ללכת. עכשיו ינסה. מה, עושה פה צחוק מאדם, זה משאיר שם. אייזנרד חופשי, כי אקבונו התחייב למעלה. ירושלים מאיימת על רימון התקפה. נשארנו על 35-29. אקבונו, השר הזה צריך להיחשב. כן, כן. נגיע טיפה באיחור, הנה בוא נראה את זה. המגע כאן, באמצע צעד וחצי. מלך המנחוס של הערב. עוד איבוד כדור, ובמקום ליצור מזה שתיים קלות, ירושלים מוקדת וסגב. מאוד אגרסיבית, מאוד אגרסיבית, אבל הנה בוא תראה את אדמס, איך הוא יודע שהוא בא מאחוריו, נותן לו. ודן ברח לפינה. דוברת, מעל פרדון, שם את זה. קצת לשים את הכדור על הרצפה, קצת לצאת על חסימות לקרל פנימה. לא להיות חד מימדי, והוא יראה לנו איזה פעולה אחת. דמס מאבד את הכדור, אדמס חוף לחוף. יופי של מחצית שנייה לג'יילן אדמס. ריימו, אדמס. רק תיתנו לו את הזריקות האלה, אדמס. לא האיש להשאיר בטווחים כאלה שתופר את השלשה הזאת. זכו מקריירת המכללות שלו כמי שהיה חלק ממשחק שנקלע להערכה שלישית שבו הוא ניצח. אולי זיס? דמפס, שתי נקודות, פסק זמן. הופה, זיס עם שלשה שלישית ברציפות של באר שבע. שמכבי תל אביב עברו את החמישים וריאל מדריד עברו את החמישים במשחקים האלה הלא טובים שלא יצחו. אדם, זריקה לא נורמלית, איך זה נכנס, אבל מעשית, אלה לא היו כוחות כאן
הפועל ירושלים קוטעת רצף של 13 ליגה ומנצחת ביבר 7 74 58. זה לא הוטל לספק הערב.